דף ל"ח אומרת המשנה מי שבא בדרך ולא היה בידו לולב ליטול וכשייכנס לביתו ייטול על שולחנו מה זה על שולחנו? על שולחנו זה כבר אמץ הוא נכנס הביתה והתחיל לאכול תפסיק את הסעודה ולך תיטול את הלולב לא נטל שחרית ייטול בין הערביים, שכל היום כשר ללולה. מדייקת הגמרא, אמרת נוטלו על שולחנו למימרא דה מפסיק את הסעודה. ורמינו, למדנו במסכת שבת לגבי תפילת מנחה. הגיע זמן תפילת מנחה, והם התחילו לאכול סעודה. אם התחילו, אין מפסיקין. הוא התחיל לאכול, התחיל לשבת כבר לפני הספה. אם הם התחילו בזמן של היתר, אז לא עוצרים את הסעודה. אמר רב ספרא לא קשיא, או דאי כשירות ביום. שם מדובר שלמרות שהוא עכשיו בסעודה, ועוד יש מספיק זמן לגמור את הסעודה, ואחר כך להתפלל מנחה, לכן הוא לא צריך להפסיק. אבל העם מדובר דאי כשירות ביום, כבר מגיעה שקיעה. אם הוא יחכה אחרי גמר הסעודה, הוא יפסיד את נטילת לולב, לכן שיעצור. אמר רוב אמי קושיא, עוד דאורייתא, עוד רבנן, מצוות לולב זה מצוות דאורייתא, צריכים להפסיק באמצע סעודה. שם מצוות מנחה? זה מצווה לרבנן. אלא אמרו והי קשי או קשי. קראנו במשנה שייכנס לביתו, נוטלו על שולחנו. עלמא מפסיק. עוצר את הסעודה. והדר והדרתני בהמשך המשנה. לא נטל שחרית, ייטול בין הערביים. מה, מה המשנה פה רומזת? שאפשר לקחת את בין הערביים זה לא חידוש. אלא המשנה רומזת, שגם אם הוא עכשיו באמצע הסעודה, אומרים לו, לא, לא נורא, אתה עוד יכול לקחת אחרי הסעודה. על מה לא מפסיק. על זה אמר רב ספרא לא קשה, עוד אי כשירות ביום. לנענע אחרי הלולב, עוד אי כשירות ביום. אמר רב זירא, מה היא קושייה? דיל ממצווה, מצווה, להפסוקה. לעצור את הסעודה ולנענע בלולב. אבל היא לא פסיק, ייטול בין ארבעים שכל היום קשר ללולב. אלא אמר רב זירא, לא עולם כדמי נמי קורת. שהקושייה הייתה כמו הבנה הראשונה, שהקשנו מלחוץ לולב, הלחוץ מנחה. הוא ניקש אליך עודו רייתא עוד הרבנן? כאן מדובר גם כן בלולב דרבנן. אחא ביום טוב שני דרבנן עסקינא. די כנא מליקטני שבא בדרך ואין בידו לולב. ויסתק אל עתך ביום טוב ראשון משארי, איך הוא הלך ביום טוב בדרך? אז ודאי מדובר שהוא הולך ביום חול המועד, שכל החיוב לולר זה מדי רבנן, ואף על כן כתוב מפסיק. אז זה מה שהקשה רב ספרי, ועל זה הוא תירץ. אם יש שהות ביום לא מפסיק את הסעודה, ואם אין שהות ביום אז הוא מפסיק ומנענע בלולר. אומרת המשנה מי שהיה עבד או אישה מקרין אותו. המנהג היה שאחד קורא את ההלל ומוציא את הרבי. פה זה משהו בעייתי. עבד או אישה או קטן, הם לא חייבים בהלל. אז הם לא יכולים להוציא אותו ידי חובה. אז עונה אחריהם מה שהם אומרים. חוזה אחריהם מילה במילה. הוא אומר התנא ותבוא לו מהרה. למה הוא לא למד? למה הוא לא למד בעצמו לקרוא? אם הוא למד, אז הוא מבזה את הקדוש ברוך הוא לעשות שלוחים כאלה. אם היה גדול מכיר אותו, ושאדם גדול קורא את ההלל ומוציא את חברו ידי חובה. אבל החבר צריך לענות אמן. אנחנו היום ששומעים ממישהו ברכה ורוצים שיוציא אותנו, אנחנו עונים בסוף הברכה אמן. אז מה אומרים? מה עונים כשמישהו מוציא אותנו בהלל? עונה אחריו הללויה. ורש"י מביא את הגמרא בסוטה, והוא מצטט: כיצד אמרו ישראל שירה בים כגדול המקרה את ההלל? ואין עונים אחריו הללויה. אל אז כך בים, משה אמר השירה להשם, והם אומרים השירה להשם. משה אמר כי גאו גאו, והם אומרים השירה להשם. זאת אומרת, על כל דבר ודבר. המקריא אומר, הללו אל את השם, הללו אל עבדי השם, הם אומרים הללויה. אל אומר עוד משפט, אומרים הללויה. אל אומרת עכשיו המשנה עוד הלכה. מקום שנהגו לכפול, יכפול. פסוקים כאלה שנהגו לכפול אותם, יכפול אותם. פסוקים שנהגו לפשוט, יפשוט. לברך יברך, הכל כמנהג המדינה. עכשיו רש"י אומר, למה היו מקומות שנהגו לכפול? כיוון שהפסוקים בסדר ההלל הם מטבעם כפולים. למשל, הודו תחילה וסוף, יאמרנה שלושה פעמים. קראתי כה, כתוב אחר כך ענני במרחב כה. השם לי, ועוד פעם כתוב השם לי. טוב לחסות בשם, ועוד פעם טוב לחסות. סבבוני סבוני, דחו, דחיתני, ויהי לי לישועה, עוד פעם, כל רינב ישועה. ימין השם מוסכה, ימין השם רוממה. לא אמות כי יחה, ועוד פעם כפול, ולמות לא נתנה. ופיתחו לי שערי צדק, זה השער להשם. אז הפסוקים שם, בטבעם הם כפולים. אבל מי עודך ואחר כך? זה כבר לא כפול. אז לכן היו מקומות שנהגו, כמו שאנחנו נוהגים היום, לומר את הפסוק פעמיים. תנו רבנן באמת אמרו, רש"י אומר כל מקום שכתוב באמת זה הלכה שאף אחד לא חולק על זה. בן מברך לאביו, כי מאז שהוא הגיע לחינוך הוא יכול לברך ולהוציא את אבא שלו בברכת המזון. איך זה? הרי הילד חייב רק מדרבנן ואבא חייב מדאורייתא. אז רש"י עונה מביא את הגמרא בברכות, שהיא עונה שמדובר שהאבא אכל רק הזית והוא חייב בברכת המזון רק מדרבנן והבן אכל שיעור של דאורייתא. אז חד דה רבנן מוציא דה רבנן. ועבד מברך לרבו, גם צריך להסביר כנ"ל. ואישה מברכת לבעלה. אבל אמרו חכמים, תבוא מהרה לאדם שאשתו ובנה מברכים לו. מה שהוא לא למד. אומר רוב, אם להתבונן בכל המנהגים של ההלל, מה שאנחנו עושים, כל מיני דברים שם באים לרמז לנו הלכות שלא נשכח בכל מיני אופנים כאשר אומרים הלל. והוא מתחיל. הוא אומר הללויה, השליח ציבור אומר הללויה, והם אומרים הללויה. מה זה מלמד אותנו? מכאן שמצווה לענות הללויה. שכשיש אחד שמקריא בין הבקיעים ובין אלה שאינם תמיד עונים אחריו, אחרי כל קטע וקטע הללויה. אנחנו היום אישרנו לענות רק בקטע הראשון, והשני ללמד ולהזכיר לנו את המנהג. עכשיו, למה בקטע השני, הוא אומר הללו עבדי השם, הם אומרים הללויה, זה בא ללמד עוד משהו. שאם היה מכאן, שאם היה גדול, מקריא אותו. עונה אחריו הללויה. שאם הוא היה בא להוציא מישהו שלא בקיא, או מישהו שבקיא, אבל הוא רוצה לסמוך על המקריא. צריך לענות על כל קטע וקטע, הללויה. הוא אומר הודו להשם, והם אומרים הודו להשם. זה מלמד מכאן שמצווה לענות ראשי פרקים. שבראש כל פרק אתה כבר לא עונה הללויה, אתה עונה את ראש הפרק שאותו קוראים. יתמענם, אמר אבחנן ברווה מצווה לענות ראשי פרקים. מנהג רביעי, הוא אומר אנא השם הושיע נא, והם אומרים אנא השם הושיע נא. חוזרים על כל הפסוק. מכאן שאם היה קטן מקריא אותו, והרי הקטן לא יכול להוציא אותו, עונים אחריו מה שהוא אומר. צריך להגיד אחריו כל מה שהוא אמר. מנהג חמישי, הוא אומר אנא השם הצליחה נא, והם אומרים אנא השם הצליחה נא. מה זה מלמד? מכאן שאם בא לכפול כופל, שאפשר לכפול את הפסוקים. הוא אומר ברוך הבא, והם עונים, הם אומרים בשם השם. הם לא חוזרים אחריו. זה מלמד מכאן לשומע כעונה. באו מניהם מרבחיה ברבא, שמע ולא ענה. מה הוא? מה הדין? אז הוא עונה להם. אמר להו חכימיה וספריה, ספריה זה מלמדי תינוקות. וראשי אמא ודרשיה אמרו שמע ולא ענה יצא. יתמנה, אמר, אמר, שימון מפזי, אמר רב שמעון מפזי, אמר רבי שעה בלילי משום בר כפרה, מעיניי, לשומע כעונן, דכתיב, יאשיהו המלך, מתחילה לא ידע, כשהוא התמנה למלך, אחרי אביו עמון, עמון היה רשע, הוא איבד את כל התורה, לא ידעו. פתאום מצאו שם ספר תורה. אז כתוב שם, דכתיב, את כל דברי הספר אשר קרא מלך יהודה. וכי יאשיהו קרען, והלא שפן קרען, דכתיב ויקראהו שפן לפני המלך, אלא מכאן לשומע כעולה. שאתה אומר, מאיפה אתה יודע, ודין מבטר דקראן הוא שפן, אז גם יאשיהו בעצמו שוב פעם קרא את הספר. אמר רבך רבא יעקב, לא ולא סקדתך, דכתיב שם בספר, בספר מלכים, יען רך לבבך ותיכנע לפניי בשומעך. מה משמע? בשומחה ולא בקוראה אחה, ואף על פי כן כתוב שקרא יאשיהו. אומר רובן, לא לימי איניש ברוך הבא, תעשה הפסק, ואחר כך הוא יגיד והדר בשם השם, אלא שיגיד אותם ברצף, אלא ברוך הבא בשם השם בהדדי, כדי שזה לא יהיה נראה כאילו שבשם השם לא חוזר על ברוך הבא. אמר רובן, לא לימי איניש שיש מרבה, והדר הוא יגיד את המילה מברך, אלא יגיד אותם ברצף, יש מרבה מברך בהדדי. אמר לו רב ספרא, על שתי הממרות האלה, משה, משה הכוונה גדול הדור, שפירקה אמרת? מה, אתה אומר נכון? לא מסכים. אלא אטם ואחי עשו כמילתהו. הוא גומר את דבריו על אית לנבא, לא אכפת לנו שהוא עוצר לאיזה נשימה קטנה. לא זה מה שמפריע, כיוון שהוא רוצה לגמור, לא אכפת לנו ההפסקה. עד כאן דף ל"ח.